בראשית 2012 התאגדו עובדות ארגון נשי חירות ישראל ויצאו למאבק לשיפור תנאי תעסוקתם. מעונות בארץ, כ-1,800 ילדים, כ-300 עד 350 עובדות, מקריית שמונה ועד קריית מלאכי. אנחנו נשי חירות, עובדות פה ותיקות, חדשות, מקבלות שכר מינימום, עובדות בין 9-10 שעות נשחקות, לא מקבלות משכורת ראויה, לא תנאים סוציאליים. באנו להפגין בשביל שיתנו לנו שינויים כמו ויצו, נעמד, מעבר לזה. הן גם מטפלות בילדים, גם מלמדות אותם, גם מנקות. כל העבודה הזאת בשכר מינימום. ניצול! לא! כל הכוח לעובדות, לא נהיה מנוצלות! כל הכוח לעובדות, לא נהיה מנוצלות! כל הכוח! העבודה היא מאוד קשה. התנאים הסוציאליים מאוד לא באים לידי ביטוי. אין הערכה לעבודה לדעתי מספיק. ואני מזדהה איתם, למרות שלנו קשה, הפסדנו פה ימי עבודה, ההורים פה קצת זה, אבל אנחנו מאוד מאוד באדם. אנחנו אלה ששמות בתבנית את הילדים האלה ומצמיחים אותם למשהו חיובי. זאת אומרת שאנחנו גם מחנכות, אנחנו גם מטפלות, ואנחנו גם עוזרות בית, שזה בעצם שלוש במחיר אחד. אם חסרה לי היום מטפלת ואני צריכה פשוט לקחת מטפלת למעון שלי, אני צריכה להסיק מישהי. כשהיא שומעת את המחיר 23 שקלים, זו בדיחה בשבילה והיא בורחת. בוא נגיד, עם תעודה או בלי תעודה, זה אותו דבר. בשיחה עם גברת שמרגד, מנכלית העמותה, היא סיפרה כי למרות הזדהות ההנהלה עם מאבק העובדות, הם באפשרותם לממן את דרישות השכר החדשות. אני מקווה שהדברים, שהם ירדו, הם ידעו שאנחנו מאוד רוצים, אבל גם הכל בהתאם ביכולות שלנו, וגם זה, גם הם נדרשים לעשות קיצוצים, הדברים שצריך לעשות. אתה מבין? ההורים כועסים, זה שאולהם הם הורים שהם צודקים, גם אני אומרת שהם צודקים, אבל הכל במידה. הכל בשום שכל ובתבונה, זה לא יכול יעלה לדעת שהם ירצו, שהמערכת שלהם תיכשל, שהמערכת תקרוס. לגננות ולמטפלות בויצו ובנעמת יש היום תנאים אחרים לגמרי. וזו הזדמנות דווקא לבוא לכאן, מול משרדי מפלגת השלטון, שהיא הכוח הגדול והמרכזי היום בישראל, ולהגיד לשלטון ולמפלגת השלטון שהגיע הזמן להגיע למאה ה-21, ולתת לעובדות בחצר האחורית של מפלגת השלטון, במוסדות הילדים של חירות, את התנאים המינימליים. אי תגמול הולם למטפלות בגיל הרך היא בעיה ארוכת שנים. נקווה שהממשלה הבאה, שתיבחר בקרוב, תשכיל לטפל גם במטפלות.